כמו שהתחייבנו, אנחנו היום מתחילים לפרסם את הרשימה לכנסת. יעקב פרי, שעומד לצידי, הוא כוח משמעותי שמצטרף למפלגת יש עתיד, מפני שהוא מאמין כמוני שצריך להחליף את השיטה הפוליטית הישנה שבה הפוליטיקאים דואגים רק לעצמם במקום לדאוג לאזרחי המדינה. מדובר באדם ששירת את מדינת ישראל עשרות שנים בתחום הביטחוני, והוא מביא לנו המון כוח ושכל והמון ניסיון, ואני שמח וגאה שאדם כמו פרי, שכבר הציעו לו את התפקידים הכי בכירים במדינת ישראל, בוחר לעזוב קריירה עסקית מצליחה ולהצטרף ליש עתיד כדי לשרת את הציבור. זו הפוליטיקה החדשה שאני מדבר עליה מהיום הראשון, ויעקב פרי יהיה שותף מלא להובלת יש עתיד בבחירות הקרובות, ובלי ספק יתרום מניסיונו הביטחוני והכלכלי גם לנו וגם לי. אז אני מעביר את רשות הדיבור ליעקב. תודה ליאיר, ערב טוב לכם. לאחר למעלה מ-30 שנה שבהם שירתתי את ישראל בתחום הביטחוני, ולאחר כשני עשורים שבהם הכרתי מקרוב מאוד את הסביבה העסקית שפועלת, שבתוכה פועלת מדינת ישראל, הרגשתי את שבוודאי מרגישים אזרחים רבים שמשהו יסודי, משהו בסיסי, לא עובד כאן, והשיטה, לא רק שיטת הממשל, אלא האופן שבו חיינו, חיי כולנו מנוהלים כאן, חייבים להשתנות. מדינת ישראל נמצאת באחת הצמתים היותר דרמטיים מכל בחינה אפשרית, ואני מאמין שכדי שהשינוי הזה יוכל להתבצע, יותר ויותר אנשים צריכים להצטרף לעשייה הפוליטית, כי בסופו של דבר רק משם יכול לבוא השינוי, וריכוז של כל הכוחות האלה יכול להביא את השינוי. כפי שאמר כבר יאיר, לאורך השנים קיבלתי הצעות רבות מאוד להצטרף למערכת הפוליטית. הפעם, לראשונה, מצאתי נבחרת עם קפטן מצוין, מסגרת פוליטית שלא רואה לנגד עיניה מטרות אישיות, אלא מסגרת כזו שרוצה להביא פוליטיקה חדשה לחיים הציבוריים בישראל. ואני מאמין שיחד עם הנבחרת המצוינת של יש עתיד ובהובלותו של יאיר לפיד, נוכל יחד להביא בשורה אמיתית לאזרחי מדינת ישראל. תודה רבה. שלום לכם. האמת שהשאלה הראשונה שעשתה לי לראש זה איך בנק מזרח להסתדר עם בנק הפועלים, אבל אני אוותר על השאלה הזאת. אני אשאל אותך מר פרי. אתה עמדת בראש חברת סלולר גדולה וגם בראש בנק, שני גופים שדי עשו את מעמד הביניים. היום אתה מצטרף למפלגה שאמורה לייצג את מעמד הביניים. האם אתה חושב באמת שאתה יכול או אתה יש משהו לעשות? קודם כל, כל מה שעשיתי, עשיתי במו ידיי, ועשיתי תחת רגולציה ותחת רישיון, והמילה עושק איננה מקובלת עליי. הדבר השני, כן, את כל חיי אני הקדשתי והשקעתי למען מדינת ישראל, וגם במערכת העסקית עשיתי כמיטב יכולתי על מנת שאני אשרת את ציבור הלקוחות, אם זה בתחום התקשורת ואם זה בתחום הבנקאות. לעולם התחרותי, אתם יודעים, יש כללים, יש קודים משלו, ואני שמח על הרפורמות שכבר נעשו בחלק מהתחומים שציינת רינה, שהביאו להגברת התחרות, שהביאו להורדת מחירים. חבל שהמהלכים האלה לא נעשו קודם, ואני מאוד מקווה שבתרומה שלנו, גם בתחומים האלה, תהיה משמעותית. יעקב פרי, אתה ראש השב"כ לשעבר, ולאחרונה שמענו את שלושת ראשי מערכות הביטחון, גבי אשכנזי, יובל דיסקין ומאיר דגן, תוקפים בחריפות את ההנהגה הנוכחית, את ראש הממשלה בנימין נתניהו, ואת שר הביטחון אהוד ברק. האם אתה שותף לכך שיובל דיסקין מינה אותם שחיסטי משהו, בכל מה שקשור לאיום האיראני,
אין בכוונתי לתקוף ואין בכוונתי לקנות בכינויים כאלו או אחרים פוליטיקאים מכהנים. אנשי מערכת הביטחון לשעבר מצויים בסודם של העניינים הרגישים ביותר במדינת ישראל, ואם הם בוחרים לדבר, זוהי בהחלט פרורגטיבה שלהם. אם שאלת בנושא האיראני, ואני טרם התבטאתי בנושא הזה, אני חושב שמדינת ישראל צריכה לעשות את הכל על מנת שלאיראן לא יהיה גרעין, אבל אנחנו לא עומדים עדיין, לפחות לטעמי, בשאלת פצצה או הפצצה, אם תרצה. ישראל צריכה לעשות ככל שביכולתה שהמאמץ לבלימת הגרעין האיראני יובל על ידי ידידתנו הגדולה ביותר ובת בריתנו, הלוא ארצות הברית, והערכות לגבי עד כמה איראן קרובה לפצצה שמענו בנאומו של ראש הממשלה בעצרת האום רק לאחרונה. ישראל צריכה לדחוף את עגלת המאמצים של העולם לבלימת הגרעין האיראני. אני לא משוכנע שהיא צריכה להוביל אותה. אמנם לא כמועמד, אבל הצטרפת למכת קדימה, הובהרת בשמחה של ציפי לבני. האם אתה חושב שבאוסטלציה פוליטית מסוימת, במידה והגברת לבני מחליטה לרוץ בראשות מפלגה לכנסת, יכול להיות שיש עתיד צריכה לשתף פעולה עם הכוח הזה, כדי באמת לנסות ליצור איזשהו גוש חוסם? וגם בעניין הזה התבטאת נגד האין מדיניות של ממשלת נתניהו בעניין המדיני. אם אפשר להבין מזה שבעניין המדיני מפלגת יש עתיד רואה את עצמה בכיוון של שתי מדינות לשני עמים, של יוזמה מדינית לשלום. זה נכון, נכונה העובדה שהצטרפתי כחבר לקדימה וניסיתי לסייע לציפי לבני במאמציה. אתמול התפטרתי מחברותי בקדימה. אשר לשותפויות עכשוויות או עתידיות, אני חושב שאנחנו נמצאים עדיין, למרות הזמן הקצר שנותר לנו עד מערכת הבחירות, אני חושב שזה מוקדם לדבר. אני חושב שציפי לבני, כמו פוליטיקאים אחרים, הם אנשים ראויים, וכמו שאמרתי, אין בכוונתי להכפיש או לתקוף, למרות שאני חושב שהמפלגה, אני משוכנע, שהרשימה שיאיר יציג, אני מניח בשבועות הקרובים, תהיה רשימה של אנשים שלא באים מתחום הפוליטיקה, באים מתחום העשייה, תחומי העשייה השונים, ואני חושב שתרומתם יכולה להיות ערכית לא פחות מתרומתם של אלה שנמצאים כבר בפוליטיקה, אולי אף יותר. אשר לנושא המדיני, אני בהחלט משוכנע שהעובדה שמדינת ישראל לא פעלה בתחום המסע ומתן עם הפלסטינאים ולא קידמה את הנושא הזה הוא באוכרנו. אני חושב שאנחנו דוהרים לכיוונה של מדינה דו-לאומית, מה שעלול להביא את סופה של הציונות. ואם מהבמה הזאת אני יכול לקרוא למנהיגים היום לזרז את הנושא, אני עושה זאת. ואם זה לא יקרה עד מערכת הבחירות, מה שסביר שיהיה, אני מבטיח לך שמפלגתו של יאיר לפיד לא רק שתתייחס לנושא, אלא תנסה לקדם אותו במהירות האפשרית. אני חושב שהוא קריטי. אני חושב שאנחנו כולנו יודעים איך העניין ייגמר, ולכן צריך לסיים אותו, מבלי שאני אפרוס כרגע את התוכנית כולה, מהר ככל שאפשר וככל שניתן. מתאים לך להיות שר בממשלה של נתניהו? אני חושב שזה מאוד מוקדם להתייחס. אני לא יודע עדיין... שכמו שהמפלגה שלך אומרת, זה בגלוי שהוא רוצה להתפרץ לממשלה של נתניהו. במידה ומפלגת יש עתיד בראשותו של יאיר תצטרף לקואליציה ויוצאו לנו תפקידי שרים, אני אוכל לענות לך על השאלה. איזה שר אתה רוצה להיות? אינני יודע להתייחס לזה. אני חושב שזה שלב מוקדם מדי, בתולי מדי,
וספקולציות בנושא הזה, אני חושב שהן טרם זמנה. יש ראש שבק שהלך להיות שר להגנת העורף, זה התפנה בטח. פנחס גול, וואלה, בבקשה. אני רוצה לשאול דווקא אותך מהרפיב, קודם כל את המקום יעקב פורי, ודבר שני, הם זה פה שניים שהרבה מעל למעמד הביניים, ואתם מדברים בגלל שמדברת על מעמד הביניים, שאלה איך תוכלו לדבר על מעמד הביניים שהמצב הסוציו-אקונומי של החיים שלו מדבר. תראה, קודם כל לגבי המקום, לזכותו שיעקב פרי אמר, הוא לא ביקש דבר, אנחנו לא התחייבנו לדבר, ודאי שאתה לא מביא אדם כזה למפלגה אם הוא לא יהיה אחד מבחיריה, אבל זה לא אומר כלום לגבי המיקום, עוד לא עשינו את הסדר של המיקומים ברשימה. לגבי נושא מעמד הביניים, לפי התיאוריה הזאת, אדם לא יכול להיות רופא, אלא אם כן הוא גם חולה. שנינו עזבנו את כל עיסוקנו בשביל לתרום למדינת ישראל ובשביל לעסוק במדינת ישראל. אני מקבל את זה שמדינת ישראל מעמד הביניים נענק. אני לא מקבל את זה שאנחנו נפתח פה חברה אנושית שבה רוצים להעניש אנשים על כך שהצליחו בחיים, או רוצים כועסים עליהם על כך שהם עושים דברים למען אחרים. זה נראה לי בלתי סביר. זה נראה לי בלתי סביר, אגב, גם כתפיסה כלכלית, לא רק כתפיסה חברתית. שנינו פה מפני שהחלטנו לתרום את חיינו בעצם, לא במובן הפיזי של העניין, לרווחתם של תושבי המדינה. אני חושב שזה דבר שראוי, אני לא מבקש הערכה, אבל ודאי שאי אפשר לזה להתיח בנו ביקורת. מרגיד שלום. אתמול שמענו את יושב ראש מפלגת ישראל ביתנו מכנה אותך בגיני כינויים בשל היעדר מסכימך, ואת חברת הכנסת שלי יחימוביץ' כינה קומוניסטית בעלת אידיאולוגיה של פידל קסטרו. אחד, האם נוכח האמירות האלה ליברמן פסול בעיניך, או נוכח הקביעה שיחימוביץ' היא קומוניסטית ואתה, אין מה לומר, אינך קומוניסט, מייצרים בעצם עולמות שלא יוכלו לשתף פעולה בהמשך, כי אחרי הכל מדובר במחלוקות אידיאולוגיות קשות. יואב, הדבר היחיד שפסול בעיניי זה הפוליטיקה הזאת של ההכפשה האישית. העובדה שהפוליטיקה הישנה שלנו כלואה לגמרי בתוך השאלה מי יצליח להגיד אחד על השני את המשפט הכי סרקסטי והכי מכוער. אני מסרב להשתתף במשחק הזה, הוא לא מכובד, הוא לא ראוי, והוא לא פותר ולו את הבעיה הקטנה ביותר של מדינת ישראל. איש שלא פסול בעיניי, ואני לא מתכונן להתבטא בסגנון כזה. אני מבין שזה המשחק, אבל אני פה בשביל לשנות את המשחק. אני רוצה ברשותך יואב להוסיף משפט שניים. כולנו עוקבים אחרי הפוליטיקאים הקיימים, ותרשה לי לומר לך שרובם אינם מלהיבים. ולכן אני חושב שבאיזשהו מקום צריך לבוא שינוי, ואנחנו רואים את אלה שמייצגים את מה שתרשה לי לקרוא הפוליטיקה הישנה. לכאורה הם הרבה יותר מנוסים מיאיר לפיד וממני. הם באים משם. אבל תרשה לי לומר את תחושתי או תחושותיי שאין בהם, או הם חלק מהם, את אותה בעירה פנימית שאני חושב שיאיר לפיד והרשימה שתוצג בשבועות הקרובים מביאה איתה. את הבעירה הפנימית לשנות, את הבעירה הפנימית להקריב, את הבעירה הפנימית באמת לעשות איכות חיים אחרת לכל המעמדות ולכל הסקטורים. ואני חושב ש... יש ברשימה, לפחות אותה, אותו חלק שאני מכיר כבר, יש את היכולת. כאשר יגיע הזמן, אני אשתף אתכם. הנה, נדעה שהתחלנו. שמעתי, מה הוא עושה? מר פרי, אתה עוזב את הדירקטוריון בגרפיק פחות בימים שהדירקטוריון מבעבע ונמצא תחת בדיקה של לא נעימה של בנק ישראל, בימים ספורים לפני שבנק ישראל מפרסם את הדוח בעניינך. האם יש קשר לעיתוי? ושאלה נוספת, ועדה להגברת התחרות במערכת הבנקאות, קרא עם ראש הבנק והנהלות הבנקים לפעול להפחתת מחירים לציבור. יכול להיות שאתה כיושב ראש בנק יכולת להשפיע על יוקר מחיה הרבה יותר משתוכל בתפקיד פוליטי, עוד לא עושה את הדוח. איזה בחקיקה? אני אענה לך בכנות על שתי השאלות. אין שום קשר
להחלטתי לצאת לפוליטיקה לבדיקה המערכת לבנק ישראל, בדיקה שטרם הסתיימה, ובך יש אינפורמציה יותר טובה מאשר לי. הבדיקה היא בעיצומה, והבדיקה היא לא בענייני, אלא בענייני דירקטוריון הבנק והתנהלות הנהלת הבנק בנושא מסוים. ולכן היה מאוד רצוי שתדייק. הדבר השני, החלטתי ללכת לפוליטיקה, החלטתי להצטרף ליאיר לפיד, אין לה לא קשר, להוציא כמובן עניין, אולי העיתוי מבחינתך, לנושא בדיקה. לגבי השאלה השנייה, אני משוכנע שכפוליטיקאי, אם בקואליציה או אם באופוזיציה, כוחי לשנות דברים, גם בתחום שהזכרת וגם בתחומים שלא התייחסת אליהם, יהיה הרבה יותר משמעותי מאשר בתפקידי הנוכחי. אתה תחוקק חוקים נגד הבנקים שמימנו אותך בשנים האחרונות? אני לא אתחייב לך איזה חוקים אני אחוקק ואיזה חוקים אני לא אחוקק. אני רק אומר לך שאני מביא איתי ניסיון מספיק על מנת לעשות דברים שאני חושב שיהיו נכונים וטובים לציבור ולמדינת ישראל. אני פשוט תגידי משהו אחר, אבל אני משיכה אותו. בנק המזרחי נמצא כרגע תחת ביקורת, כמו שהוא אמר, ואני קצת יודעת יותר עליו שהוא מסרב להחזיר כספים לאנשים שהמפקח על הבנקים אמר לו, בבית המשפט אמר שצריך להחזיר. האם אתה הולך להיות מחוקק כדי שבנק המזרחי יוכל להמשיך למעול בכספי לקוחותיו? אני לא אגרר ל... לא, אני לא אגרר שני נושאים. אחד, לא באתי למסיבת העיתונאים הזאת על מנת לדבר את בנק המזרחי. אני באתי כמצטרף חדש, טרי, לרשימת יש עתיד, ועל הנושאים האלה אני מתכוון לדבר. והדבר השני, אם תרשי לי, ההערה שלך או הקריאות שלך הן מאוד לא מדויקות. זה לא עובד כך. זה לא שאתה יושב בבית ועושה משבצות ואז מביא אנשים. מר פרי אמור לייצג את היכולות שלו, את הניסיון האינסופי שלו בנושאים הביטחוניים ובנושאים הכלכליים, את עצמו, את חוכמתו, ככה זה עובד, ככה אתה בונה רשימה. יש אנשים בתוך הרשימה שבאים עם מקצוע מסוים, ואתה יכול להעד אותם, אבל אני חושב שההיקף בסוג הנושאים שבהם התעסק יעקב פרי בשנותה לא מאפשרים לתחום אותו לרובריקה. אני יודע שכולם חסרי סבלנות, תוך גג שבועיים השמות יהיו בחוץ ואתם תדעו ותוכלו לפגוש ולדבר איתי. תודה רבה לכולם.